שלום חברות וחברים. נכון, אחרי כל פיגוע, יש אלה שדורשים שכולם יגנו את הפיגוע? חשבתי עליהם השבוע. כשכמעט כל יום קמנו לעוד בוקר של שחור בעיניים, אחרי שעוד אישה נרצחה בישראל. אישה רביעית נרצחה השבוע. הנריית קארה, רק בת 17. למישהו במשפחה שלה לא נראה איך שהיא מתלבשת או מתנהגת באופן ספציפי עם בנים כנראה, והוא החליט ללמד אותה לקח. כמה שעות קודם נרצחה דליה ברוך בידי בעלה כנראה, וזה אחרי שרק ביום ראשון בן הזוג של מאיה גורן רצח אותה. ובסוף השבוע אודליה בחר נרצחה לפי החשד על ידי בן הזוג שלה במלון באילת. וזה רק השבוע. 14 נשים נרצחו בישראל מאז תחילת השנה. יותר מ-100 נשים נרצחו על ידי בן הזוג או בן משפחה בחמש השנים האחרונות. ואני לא שמעתי שום גינוי. לא מראש הממשלה, לא משר הרווחה, ובעיקר שום גינוי מהשר לביטחון פנים. אילו זה היה פיגוע, או אפילו חשד לפיגוע, אוהו, איך שהייתי שומעת מגלעד ארדן. ובכן, השר ארדן, זה פיגוע. זה עוד סממן של חברה שעוד לא למדה לקבל את זה שגם לנשים יש זכות שווה לנשום. וממשלה שלא עושה מספיק בשביל להבהיר את זה, אלא להפך, מאפשרת ומעודדת הדרת נשים באקדמיה, בצבא, באירועים ממלכתיים, ואת התפיסה שאישה היא רכוש. זו תוצאה של הזנחה פושעת של ממשלה שלא מטפלת ספציפית בבעיה של אלימות כלפי נשים. שנים שאנחנו נאבקות על זה, דורשות טיפול, מדברות על מודעות, נלחמות על תקציבים, וכלום. זאת הצביעות במיטבה. זוכרות את נתניהו? לפני איכות החיים אני דואג לחיים עצמם? אז לא הבנתי. חיים של נשים הם לא החיים עצמם? או שהם פשוט חיים ששווים פחות מבחינתכם? למה הממשלה לא שומרת על הנשים שלה מאלימות ומרצח? כי המשטרה לא מספיק תקיפה. וכי הממשלה מתקמצנת. לא נותנת תקנים לעובדות ועובדים סוציאליים. לא נותנת כסף למקלטים לנשים ולילדות וילדים נפגעות אלימות. על אוכלוסייה של 8 מיליון יש לנו 14 מקלטים, שלא הממשלה הקימה ושהם במצב של קריסה. אבל בואו נדבר רגע לא על הקורבנות. בואו נדבר על אלה שרוצחים אותן. בחברה הערבית הם אפילו לא נאנשים כמעט, כי המשטרה היא כידוע לא בזה. בחברה היהודית רובם נתפסים והולכים לכלא או לבית חולים לחולי נפש אם הם לא יתאבדו. אבל איך זה עוזר למנוע את הרצח הבא? לפי הנתונים של שירות בתי הסוהר, אפילו במקרים שבהם גברים אלימים מגיעים לכלא בגלל אלימות, הם יחזרו לכלא פעם שנייה ושלישית. כמעט שליש מהם יחזרו גם פעם שישית אחרי עוד קורבן. כי חוץ מזה שאין שום היגיון בשיטה שבה הגבר אלים אבל האישה והילדות והילדים כלואות באיזה מקלט, שנים אנחנו אומרות שמי שצריך להיות מוצא מהבית הם הגברים האלימים, אבל למעון של שיקום. אתן יודעות ויודעים כמה אני מאמינה בשיקום. כל כך יותר יעיל להשקיע בשיקום ולהוציא ממנו אנשים שיתמודדו עם המצוקות ועם הכעסים שלהם, שיותר טוב להם והם טובים למשפחה שלהם ולחברה שלנו. מאשר שסתם ישבו בכלא ואחר כך יחזרו לפגוע. בית נועם עושה את זה בצורה מדהימה, שנים, אבל הוא עמותה, שגם היא מתקיימת בקושי, וגם בו יש מקום רק ל-40 גברים בכל פעם, כשאנחנו מדברות על 200,000 נשים מוכות, ולפחות אותו מספר של גברים שצריכים טיפול ושיקום. לפני שנתיים כבר הוקמה ועדה שהבינה שזה הפתרון. האוצר טוען שהוקצו 250 מיליון שקל, 250 מיליון שקל, להקמה של מרכזי שיקום לגברים אלימים ולטיפול באלימות נגד נשים. אבל משום מה, ארדן וקץ לא עושים שזה יקרה. פעם היו אומרים בחדשות על המקרים האלה, נרצחה על כבוד המשפחה או על רקע רומנטי. תודה לאל, אלה כבר הבינו שלא כבוד ומה רומנטי. אבל בממשלה הכי בוטה והכי קולנית בהיסטוריה של מדינת ישראל, שתיקה. אף מילה. 250 מיליון שקל לטיפול בבעיה שוכבים על הרצפה,
ולאף אחד לא דחוף להרים אותם כדי לשמור על האזרחיות שלהם. מגיעה לנו ממשלה שלא שותקת כשאנחנו נרצחות. מגיעה לנו ממשלה שמבינה שאנחנו שוות. אנחנו נהיה הממשלה הזאת. ועד אז, שלא נדע עוד צער כמו שידענו השבוע. שבת שלום.